לין, מהו סעיף 14 לעובד, ואיך הוא משפיע על המעסיק? סעיף 14 לחוק פיצויי פיטורים הוא הרבה יותר מסעיף. למעשה אני יועצת משפטית לחברות ועסקים. אני באה ואומרת ללקוח שלי שהיה והוא יכניס את סעיף 14 לתוך הסכמי העבודה שלו, הוא עשוי לחסוך עשרות אלפי שקלים בסוף יחסי העבודה עם אותו עובד. לא רק שהוא עשוי לחסוך כסף, הוא מנטרל שיקולים זרים ולא מקצועיים בהעסקת עובד. ניהול העסק לא יכול להתבסס על עובדים לא פרודקטיביים. מנטרלת את זה מהשולחן, משלמת בטיפין לאורך חיי העסקה את פיצויי הפיטורים ומנטרלת את השיקול הכלכלי. אתה יודע כמה עסקים פנו אליי לפני סגירה שממשיכים לגסוס מחודש לחודש רק כי הם היו אצל רואה החשבון שלהם שאמר להם שאין להם כסף כדי לפטר את אותם עובדים ולהשלים להם את פיצויי הפיטורים. תגיד לי, ככה מנהלים עסק? סעיף 14 בתוך הסכם העסקה היה פותר לעסק הזה את שיקולי הגסיסה והסגירה לצד עובד לא פרודקטיבי. אתה מסכים איתי?